בבקשה, אני יצאה לסיבוב הופעות חדש עם שירים חדשים, הגיע עד אלינו כדי לענות על השאלון שלנו. שלום, יגאל בשן. אהלן. אתה מופיע ביום העצמאות? אני מופיע. איפה? כבר סגור? עוד השרון, ועוד איזה אירוע פרטי, משהו כזה. ומה אתה חושב, שעיריית חיפה הייתה צריכה לבטל את הופעתו של אייל גולן, או ש... תוציאו אותי עם ה... בואו נלך לשאלון ישר. אז בואו נראה שהוא לא, הוא לא, הוא לא. אני הייתי בהופעה או שתיים של יגאל בשן, אני גם מיודד עם המשפחה, נאמר את זה. מה שיפה זה, הוא עולה על הבמה ובערך שעתיים, כל שיר להיט, מלמיליאן. זאת אומרת, זה פשוט מטורף הדבר הזה. יש איזה שנה, שנתיים של קריירה מאחוריך. בפרפואה הזה עוד לא הייתה. לא הייתי. ספר מה קורה בו. הוא לא רק מרגש אותי, גם כי המון דברים התחברו לי פתאום. מוזיקאים מדהימים, להקת לייב, יונתן פרידג' שעשה עיבודים בהפקה מוזיקלית. וחבר'ה שאני פשוט מאוהב בהם. ואני נהנה מכל דקה. אנחנו גם עושים שירים, לעומת מופעים אחרים, שחשבתי שהם לא פרסו כנפיים ואין סיבה לשיר אותם. כתבתי אותם לפני 30 שנה, 40 שנה. וואלה. והחבר'ה האלה נתנו לי אומץ לשיר אותם, אמרו לי, אנחנו מכירים אותם מהילדות, אנחנו מכירים אותם מסרט, מכירים שיר בו משפחת צנעני. שירים שנאספו, עזובים כאלה. כן, זה 18 שירים שהייתי בטוח שאין סיכוי שהם יתחברו לקהל. וההפתעה היא כל כך גדולה, לראות הקהל בחובר ושאר את השירים האלה. אז אתה יודע, אולי ניתן לך כמה תאריכים של הופעות עם ציבור הצופים שלנו מעוניין, אז בחמישי הקרוב בזאפה, בהרצליה, נכון? ביום חמישי. במוצאי שבת בברלה, ובחודש הבא, במאי, באודיטוריום בחיפה, אתם מוזמנים לראות את יגאל בשן. אנחנו נשאל אותך שאלה, יש לה שתי תשובות, אתה רשאי לבחור באחת, להרחיב, נורא פשוט, בוא נתחיל. קאמבק, פר, התגעגעתי או אף פעם לא באמת נעלמתי? תראו, אני הבאתי משקפיים שחורים לשאלות מביכות. למה זה מביך? לא, קאמבק לא מביך. זה יותר טוב, לא? זה מצוין, זה קולי מאוד. לא, אני אהבתי לשאול. זה מאוד פריסמי, אני מצטער. זה או זה, תחליטי. זה, זה. זה? הוא מתחמק, אני חושבת שהוא מתחמק מהנעלות על השאלה. לא, לא, קאמבק, תשמעו, אני... יש איזו תחושה, כשאומרים קאמבק, יש איזה זלזול או משהו לא מכובד. אני, למה שקורה לי כרגע, קורא עדנה, לא קורא קאמבק. אבל בקאמבק יש משהו שהזמן פתאום נותן לך ערך. זה דבר נפלא. וזה מה שאני מרגיש שקורה לי בשנה האחרונה, ואני נורא מרוגש ממש. מעריצות יגאל, הם נשארו בשנות ה-80, או עדיין עוצרות אותי לסלפי ברחוב? סלפי עוצרים את כולם, לא רק אותי. יש כאלה שהולכים איתי המון שנים, וזה נורא מחמיא. יש גם מעריצות ומעריצים מגיל יותר, אתה יודע. אבל אין את המהומות, אין את המהומות שהיו פעם. אתה יודע שבשנות ה-70 ה-80, את מה הוא היה? הכי גדול, הכי גדול. להופיע בשנות ה-70 זה היה לעלות על הבמה ובעצם לא לשיר. היה צעקות, צרחות, ואני נורא קיוויתי שמישהו מתייחס לאקורד החדש שהבאתי לשיר, להרמוניה, וזה אף אחד לא התייחס. אני יושבים עליו שם. תגיד, מוזיקה מזרחית בכיף שלי, או אני אמנם תימני, אבל קצת מתבייש? חס וחלילה. זה חלק מה-DNA שלנו, מוזיקה מזרחית. זה מה שאנחנו, זה חלק מאיתנו. המורכבות התרבותית שלנו היא כל כך מטורפת שאין לה אח ורע בעולם. כל סוג של מוזיקה שנוצר פה הוא ישראלי. ואני אוהב את המילה ישראליות. מוזיקה מזרחית היא חלק מהישראליות שלנו. אבל המוזיקה שלך יותר מה שמכונה ישראלית, יותר אמצע הדרך. זה נורא תלוי מה נקודת הפתיחה, איפה גדלת, באיזה שנתון נולדת. אני מאוד אוהב את השנתון שנולדתי אליו, כי ימי אטום ופחות תקשורת, ואתה מושפע, אתה בתור ילד מושפע ממה שיוצא מהטרנזיסטור. ויוצא משם איזה מיקס מטורף כזה, מישמש מטורף של מוזיקה, שזה רולינג סטונס וחיפושיות, פרברים, דודאים, חמציצים, מוזיקה מזרחית. המישמש הזה עושה אותנו ישראלים, או אותנו, את הדור שלי לפחות. הכתיבה שלי, אני לא יכול אף פעם להסביר אותה מאיפה היא הגיעה, למה היא הגיעה, אנחנו בין מערב למזרח. אני איכשהו באמצע, בתפר הזה של בין מערב למזרח. יפה. ארץ ישראל. מראה חיצוני, שומר על הגזרה או הגיל עושה את שלו? גנטיקה תימנית. משתדל לעשות הליכות כל יום. כן. אתה לא עובד בזה. אוכל לא נכון. כן? אוכל לא נכון, פשוט.
אולי זה עשו. אין כמו גנים, זה דבר הכי... אנשים עם... לא מעריכים מספיק את כוח הגנים. אנשים עם מטאבוליזם גבוה, זה אנשים הפחות אהובים עליי על כדור הארץ. כן, חד משמעית. פחות אהובים עליי. אני איתך שם. להיות סבא, כמה חיכיתי לרגע הזה, או אני לא קולט שאני זקן? זה המשקפיים האלה. אני, תראה, כל החיים אמרו לי, אין כמו נכדים, הכינו אותי והכינו אותי, אין כמו נכדים. כשזה מגיע, אתה מבין שהטבע האנושי או בורא עולם הכין לנו בשליש האחרון של חיינו איזה עושר שאנחנו לא הכרנו מעולם. אתה מגדל את עצמך מחדש בעצם, וזה... נעמה. השקט הזה, השקט הזה. לא, זה יפה, אני נרגשת. אני נרגשת מהדברים שלו. זמר לאומי, היית אומר שאייל גולן או שלמה ארצי? שניהם לקהלים מסוימים. אז כן יש קהלים בסופו של דבר, כן יש מזרח ומערב. אנחנו די שבטיים, אנחנו שבטיים. אבל סך הכל, מדור לדור זה יהפוך להיות יותר ויותר ישראלי. לזה אנחנו צריכים לשאוף, שיהיה בזה מזרח ויהיה בזה מערב. יהיה לזה את כל ההשפעות של מי שאנחנו ומה שאנחנו, מבחינה תרבותית. כן, אתה חושב שזה יכול לקרות עוד כמה שנים? זה קורה וזה יקרה. יגאל, טפו טפו טפו, פחד גדול. לאבד את הכל או לאבד את הראייה? איזה דבר לא היית מוכן לוותר עליו? שלחתם לי את השאלות ואת אלה לא שלחתם לי. זה מלכודת נורא, זה רגע, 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 רגע. אתה חובש, אתה מרכיב משקפיים, סליחה. זה ראייה דרך אגב. זה ראייה גם כן? שמש ראייה. לאבד את הכל או את הראייה? כן. על מה היית הולך? חס ושלום, פוט פוט פוט, עד 120. איזה שאלה קשה. רק בריאות. אבל. עין אחת, ולהישאר עם הכל. וואו. אוכל את העוגה משאירות השלמה. תגיד, ישראל, יש לנו ארץ נהדרת, או ארצי מולדתי את הולכת פייפן? זה משתנה כל יום. אני בכלל התחלתי לפחד לראות חדשות בשמונה בערב. כל ערב נפתח בבריקלין ניוז שמקפיץ אותי. אני פותח את החדשות בשמונה ושבע דקות בערך, אחרי האייטם הראשון. תמיד השני יותר אני נוח. אני מנסה גם בשירים שאני כותב להיות אופטימי ולא תקנה. ואני אופטימי. אני אופטימי שיהיה טוב. תפתח חדשות ברבע לתשע, שם בכלל הכל מדהים. תקשורת בוואטסאפ ללא הפסקה או תנו לי מנוחה? מה זה מנוחה? אין לי וואטסאפ. באמת? לא משתמש בוואטסאפ, לא בפייסבוק. יש כאלה שמפעילים את זה עבורי ומעדכנים אותי כל הזמן. כשאתה הולך ברחוב ורואה את כולם ככה, נכון? זה התמונת רחוב בישראל, אתה הולך ברחוב, כולם עם הראש ב... אנשים גם כמעט נדרסים כל הזמן, הם לא שמים לב. וגם בהופעות שלך פתאום כולם ככה, נכון? כן, ברור. בהופעות. איך? תשמע, קודם כל, אנחנו עדיין לא קולטים ולא מבינים שהדור הבא הוא דור... הוא דור... הרי כל דור מורד וכל דור משתנה, הדור הבא הוא חדש. הוא פשוט אנשים חדשים אחרים. התקשורת, האינטליגנציה הרגשית, הכל משתנה. אז קודם כל, אני באמת מפחד באנשים שהולכים מולי ככה וחוצים כביש ככה. ואני משתדל לא להיסחף לעניין הזה, לא באוטו, כמה שפחות. אני גם אוהב לדבר. אני לא אוהב ששולחים לי... נכון, היום אנשים כבר לא מדברים בטלפון, הכל כמו דבר. אני מדבר. צריך לשמוע את הנשימות, את האינטונציות, את ה... שאלה אחרונה. אישיות, יגאל בשל, אני נעלב בקלות או אי אפשר לשבור אותי? נעלב בקלות, כמובן. כן? אתה מהרגישים, מאלה שנפגעים? כן. אתה באמת רואה. אני חושב שבמשך השנים מפתח איזשהו אור של פיל, אבל... אולי זה מה שצריך כדי להיות אומן. מה? נפש רגישה, עדינה כזאת. יכול להיות, יכול להיות, אבל אני בפירוש נעלב... די מהר, וגם הזמן מרפא אצלי הכל. כן. זאת אומרת, אני לא משאיר אף פעם, אני תמיד סולח, אני תמיד משתדל להבין את... הזמן מרפא אצלי הכל במערכות יחסים בטח. אתה מפויס על עצמך ועם העולם, נשמע לי. אתה לא אדם שסוחר איזה... לא. מררה על העולם הזה. לא. יפה. יגאל, בשנה לנו עונג לארח, נזכיר שוב חמישי בערב וחמישי הקרוב. שיווק חוקי קוראים לו.
מה? שיווק חוקי קוראים לזה. חמישי הקרוב. תודה רבה לך שהגעת אלינו. בברלה.